נעשה היום אתם בפרק אשר, למה הוא לא פרק שלי? בוא ראשון שצריך להתנהל שהדברים לא באים בקלות. מעבר לחלום יש הגשמה, והסמלים האלה שתקבלו היום מהתנועה יהיו נר לרגליכם באשר תלכו. חג המעלות, חג המעלות, את הלילה הזה תזכרו יותר מכל הלילות. חג המעלות, חג המעלות, את הלילה הזה תזכרו מכל הלילות. אתה מתרגש ולוחש וחושש, מסתכל מקרוב על האש. עכשיו חניך תהיה מוכן להיות לכתוב את האש העשן. חג המעלות, חג המעלות, את הלילה הזה תזכרו יותר מכל הלילות. חג המעלות, חג המעלות, את הלילה הזה תזכרו מכל הלילות. חג המעלות, את הלילה הזה תזכרו מכל הלילות. חג המעלות, חג המעלות, את הלילה הזה תזכרו יותר מכל הלילות. חג המעלות, חג המעלות, את הלילה הזה תזכרו מכל הלילות. כל הלילות.